היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום הסרטון קצת מלחיץ אותי לצלם, מכמה סיבות. אני שיתפתי לאורך השנים שמאוד רציתי לשבת ולצלם סרטון בנושא דת. וכולם אמרו לי לא להיכנס לשם ולא לדבר על זה, אבל אתם יודעים מה? אני כבר באמת מרגישה מספיק שלמה עם עצמי ואיפה שאני נמצאת, גם עם עצמי וגם עם הערוץ שלי וגם עם הקהל שלי, שאני כבר סוף סוף מרגישה בנוח לשבת ולדבר. על זה. דת באופן כללי זה נושא שסופר סופר סופר רגיש אצל כולם, ואנשים מאוד טעונים כשזה מגיע לעניינים כמו דת, גם כמו תזונה, גם כל מיני דברים אחרים, אבל דת באמת זה אחד מהם שבאמת איפשהו מצליח להדליק אצל כל כך הרבה אנשים רגשות כל כך שונים, מעורבים, קיצוניים, מתונים, וזה נושא שאני שמה לב מעסיק לא מעט מהעוקבות שלי. מן הסתם זה משהו שעולה עכשיו, כי באמת אני עושה כרגע ולוגמס ב-Behind the Backsheets, וכל שנה סביב ולוגמס עולה נושא דת אצלי בתגובות, ושואלים אותי ופונים אליי, ולא תמיד ממקום כועס או שופט, אלא באמת ממקום מתעניין, ולכן אמרתי, זהו, הגיע הזמן שאני אשב ואני אדבר איתכם על זה. אז בשביל להוריד טיפה את הלחץ ואת הרשמיות בסרטון כזה ובנושא כזה, חשבתי שאני אעשה את זה היום אמא שלי חופרת ומתאפרת, אני אתאפר יחד איתכם, אני גם אציג לכם את הספטונים החדשים, את קולקציית החגים, the holiday season של האודמים שלי, יש לי 3 אודמים חדשים שאני משיקה, אז אני גם אציג לכם כמובן אותם. אני אציג אותם קצת יותר לעומק בסוף הסרטון, כשבעצם אני אניח את הליפסטיק, אבל רק לעכשיו אני אספר לאולי במקרה ולא יודע, יש לי סדרה של ספטונים במותג שלי AWB, לסדרה של הספטונים קוראים Switch It Up Duo Lipstick and Gloss, ובעצם בצד אחד יש לנו ליפסטיק, כמו שאתם יכולים לראות, וצד שני יש לנו את הגלוס, שלא בדיוק באותו גוון, אבל תואם לו. הרעיון מאחורי הסדרה הזו, בעצם שיש גם את הליפסטיק הקשיח וגם את הגלוס הנוזלי, זה בעצם לתת לכן את האפשרות לשלב ולעשות מגוון דברים, כאילו כל יום לא בא לך בדיוק אותו דבר, נכון? אז פה באמת המחשבה מאחורי זה, זה אם בא לך להיות מט את יכולה, אם את רוצה להיות עם קצת ברק את יכולה, את יכולה כמובן להרבב בין הגוונים של האודמים. שוב, אני אכנס יותר לגוונים של ההשקה של קולקציית ה-holiday season, וזה מוזר להגיד קולקציית חגים, כי חגים בקונוטציה שלנו בעברית זה כאילו ספטמבר, אז לא, אז חגי דצמבר נקרא לזה, אני אציג אותם באמת כמובן יותר לעומק בסוף. יאללה, אוקיי, let's start. אני הולכת בסרטון הזה לנסות מייקאפ חדש שהזמנתי, שעוד לא יצא לי לנסות אותו, אז בואו נפתח אותו בפעם הראשונה. הוא של קוג'ן דו, זה מותג יפני, ועוד לא פתחתי את הקופסה, אז אני מאוד מקווה שהגוון מתאים לי. יאללה, דת, ענייני דת. נתחיל בזה שאני נולדתי יהודיה, אני מוגדרת יהודיה. ולמה אני אומרת נולדתי? כי באמת דת זה משהו שאנחנו נולדים לתוכו. אנחנו, אין לנו איזושהי בחירה עד גיל מאוחר יותר, ואז כל אחד בעצם כמובן יש בחירה. אבל אנחנו נולדים לתוך זה, שזה משהו שעל ההתחלה כבר, אני רוצה להגיד, וזה חשוב להגיד את זה, שאין דת אחת שהיא טובה יותר, שאנשים בתוך דת אחת הם טובים יותר או רעים יותר. יש המון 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 סטיגמות באמת שלצערי אני שומעת אותם שוב ושוב ושוב, בעיקר מאז שעברתי לארץ. אני באה ממדינה, קנדה, שאל תשבו אותה לארצות הברית, כי אני לא מארצות הברית, וקנדה מאוד מאוד שונה מארצות הברית, אבל אני באה מתרבות בקנדה שהיא בעצם רב תרבותית, היא רב לאומית והיא רב דתית, ואני באמת גדלתי עם איזשהו קונסנסוס מסביבי, שלכל אחד יש את הזכות להיות בדת שלו, וגם לבצע את הדת שלו, או להיות חלק מהדת שלו, כמו שהוא רוצה. זאת אומרת, אין חוקים. כל אחד יכול לבחור לעשות חלק מהדברים שקשורים לדעת, לעשות את כל הדברים שקשורים לדעת שלו, ושבעצם לכל אחד יש את החופש לבחור, חופש הדעת, לבחור איזה דעת
ואיך ומה מומי, העיקר כמובן שזה לא פוגע בבריאות הציבור, אתם יודעים, סכנת הציבור ודברים כאלה. אפילו היה מחלוקת בקנדה, אני חושבת שזה היה סביב שנות ה-80 או 90, לגבי דת מסוימת שקוראים לזה סיקים, סיק, זה הדת, זה דת שהמקור שלה בעצם מהודו, ויש הרבה אנשים מהדת הזו בקנדה, ובאחד הדברים בעצם של הדת, זה כמו שאצלנו נגיד גבר לובש כיפה, אז אצלם גבר מחזיק מין סוג של סכין קטנה בכיס, ובקנדה כמובן שהחוק זה שאסור להסתובב עם איך אומרים, concealed weapon, כאילו אסור לך אסור להסתיר נשק חם או קר ולהסתובב ככה ברחוב, כן? היה איזשהו מחלוקת, זה אפילו עלה לבית משפט העליון לגבי הדבר הזה, ובאיזשהו מקום, אני לא בקיאה בדיוק במה שקרה בבית המשפט העליון, אבל בגדול אישרו, זאת אומרת אם אתה יכול להוכיח שאתה פעיל בדת וזה ממקום דתי ואין לך כמובן איזשהו רקע פלילי, אז מותר לך להסתובב עם הסכין הזו. עכשיו בחיים לא הייתה בעיה בקנדה שמישהו הוציא את הסכין הזו והשתמש בזה לרע, כי זה באמת פשוט עניין של מסורת דתית באותה דת. בקיצור, I don't even know why I started talking about the Sikhs, כאילו זה הכי לא קשור. הרזה שלי חופרת ומתאפרת, you know it. בקיצור, אנשים מאוד ווקלים, מאוד מבולבלים אפשר להגיד, לגבי עצם זה שאני שמה עץ בתוך הבית שלי, או שאני מקשטת ודברים כאלה. עכשיו, כאילו אני לא רוצה להיכנס לעניין הזה, כי דיברתי על זה אינספור פעמים, באמת ב-Behind the Backsheets, על זה שאני לא עושה את זה ממקום דתי, אבל כאילו אני רוצה רגע להגיד, שגם אם הייתי עושה את זה על איזשהו רקע דתי, like my prerogative, okay? כאילו, שוב, לכל אחד יש את הזכות לעשות מה שהוא רוצה עם עצמו, הוא לא פוגע באף אחד. יש משהו במדינת ישראל שאני מוצאת שבאמת אין הרבה סובלנות כלפי האחר, במיוחד שזה מגיע לענייני דת. אני הולכת לעשות לכם קצת זום כדי שתראו קצת יותר טוב אפילו את האיפור. אז אני רוצה להגיד לכם שדווקא בתור אחת שבאמת אני יכולה להגיד שחוויתי באמת את שתי הקצוות של הספקטרום של יהדות, אפשר לקרוא לזה ככה. למי שלא יודע, אני בקנדה, הייתי בבית ספר דתי, הייתי מתפללת כל בוקר, אני חושבת שדווקא במובן הזה הידע שלי ביהדות הוא הרבה יותר רחב מרוב האנשים במדינת ישראל. אני יודעת תפילות בעל פה, אני למדתי תנ"ך, אני יודעת באמת כמעט הכל על החגים, היו לי שיעורים של גמרא ושל משנה ושל נביאים. מהמקום הזה אני חושבת שאם יש מישהו שיכול באמת לקבל החלטה לגבי ההשתייכות שלו לדעת, זה מישהו שדווקא כן חווה שתי עולמות שונים של הדת. אז גם חוויתי תקופה בחיים שלי של שמירה על כשרות ושמירה של שבת ובאמת אורח חיים דתי יותר, לעומת זאת שגם חוויתי חיים חילוניים לגמרי, שבהם אכלתי לא כשר ולא שמרתי שבת וכל הדברים האלה. ודווקא אני חושבת שבגלל שאני באופן אישי חוויתי את כל העולמות האלה, אני חושבת שאני באמת נמצאת במקום מושכל כדי לקבל החלטה מושכלת לגבי איך אני רוצה לנהל את אורח החיים שלי ושל המשפחה שלי. כמובן שזה גם תלוי בעידן, כן? אבל אני בעידן פחות או יותר באותו ראש. לי קשה מאוד עם זה שאני מרגישה שאנשים מנסים לקחת בעלות על הדת. ואם אתה כן עושה משהו או לא עושה משהו, מעיד על כמה אתה יהודי. אתם יודעים, אני היום לא דתייה, אני לא שומרת כשרות, אני לא שומרת שבת, אבל אני עדיין משתייכת או קוראת לעצמי יהודייה, לאו דווקא מהמקום הדתי, לאו דווקא מהמקום של
אני אולי מאמינה באלוהים או לא מאמינה באלוהים, אני לא כל כך יודעת להגיד לכם את האמת אם אני מאמינה או לא, אבל אני כן מרגישה השתייכות מאוד מאוד גדולה לעם היהודי, ואני חושבת שזה משהו שאולי מאוד קשה לאנשים לתפוס, למי שאולי לא נולד או היה גר במקום אחר ואולי עשה עלייה. אני חושבת שאנשים שעשו עלייה מאוד מאוד הולכים להזדהות עם מה שאני הולכת להגיד עכשיו, כי מי שנולד בישראל ומכיר רק פה והוא יהודי, הוא לא, אני חושבת שהוא לא כל כך מצליח להבדיל אצלו בראש בין הדת היהודית להשתייכות לעם היהודי והמסורת והתרבות ממקום היסטורי, ואולי לאומי אפילו אפשר להגיד. כי אני כן, כמו כל בן אדם, מאוד מאוד מזדהה עם העבר שלי, מאיפה המשפחה שלי הגיעה, עם ההיסטוריה שלי ודברים כאלה. עכשיו מבחינתי אין לזה שום קשר לדת עצמו, לשמירה על כשרות או ללכת לבית כנסת או לצום ביום כיפור, אלא כמו ש אני אתן את קנדה כדוגמה, כי זה מה שאני מכירה, כי שם גדלתי. אז נגיד בקנדה יש באמת רב תרבותיות ואנשים מכל העולם, ויש קנדים איטלקים וקנדים אירים וקנדים הודים וקנדים סינים, וכולם עדיין מרגישים איזושהי הזדהות ושייכות למדינה מאיפה שהסבא וסבתא, או אפילו הסבא רבא רבא מגיע משם, גם אם הם בעצמם בחיים לא היו באותה מדינה. ויש משהו מאוד מאוד מקסים בקנדה ספציפית, שאפשר, כאילו הרב תרבותיות, ואפשר לחיות כולם ביחד, ומצד אחד כולם להרגיש קנדים ופטריוטים לקנדה ונאמנים לקנדה, מצד שני גם לשמור על על המסורת ועל גם אם זה דת וגם אם זה מסורת תרבותית שמגיעה מאותה מדינה, כאילו heritage. יש מילים שאני פשוט באמת לא יודעת בעברית. עכשיו אני בתור מישהי שבאמת מרגישה משוייכת לעם היהודי, אני גם קוראת לעצמי ציונית, כי אני מבחינתי המדינה שלי זה כאן, זה כאן בארץ ישראל. זאת אומרת, היסטורית, לנו יש זיקה פיזית למקום הזה. עכשיו, כמובן שזה גם מלווה עם כל טראומת השואה עוד יותר וכל הדברים האלה, אבל בואו, גם מי שלא חווה שואה, לא רק האשכנזים, גם יהדות צפון אפריקה ויהדות עיראק ויהדות תימן וכל יהדות שהייתה בעולם, תמיד הזיקה הייתה לכאן. יהדות אתיופיה, זאת אומרת כל יהדות תמיד הזיקה היה לכאן, לארץ ישראל. כמובן שאצלנו זה קצת יותר מסובך, כי אצלנו גם המסורת שלנו וגם העם שלנו מרובב יחד עם ענייני דת, ולכן קשה להרבה אנשים כאן לעשות את ההפרדה הזאת בראש. אבל דווקא שאני מישהי שבאה ממדינה שבאמת יש המון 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 הפרדה בין גם המדינה והדת, וגם בין דת ללאום, וגם בין מסורת לדת, אצלי זה מאוד מאוד ברור. יש מסורת, יש זיקה למקום, יש דת, והם לאו דווקא כולם בדיוק אותו דבר. האמת, יש שוני מאוד גדול בין כולם. אצלי, בתור מישהי שכל החיים הייתה מאוד מאוד גאה להיות משוייכת לעם היהודי, דווקא להגיע למדינת ישראל ולבית, מה שנקרא, להתנדב, לתרום, להיות בצבא, להחליט לחיות את החיים שלי כאן, להחליט לגדל את המשפחה שלי ואת הילדים שלי כאן, דווקא אצלי זה מאוד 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 פוגע ומאוד קשה וכואב, כשאנשים שופטים אותי על דברים באמת כל כך קטנים וכל כך לא מהותיים ממי שאני, כמו למשל לקשט את הבית שלי בחודש דצמבר. ולמה אני אומרת חודש דצמבר ולא קריסמס? כי אני לא באמת חוגגת קריסמס, ואני כל הזמן אומרת את זה. עכשיו, חודש דצמבר זה חודש שהוא מכניס לתוכו באמת כמה חגים. אז יש לנו גם כמובן את הקריסמס, יש לנו את חנוכה,
יש גם עוד חג שאני מניחה שרובכם לא מכירים, קוראים לזה קוואנזה, זה חג של שבטים מסוימים באפריקה. וכמובן שבסוף החודש יש גם את שנה האזרחית החדשה, שמה שאנחנו קוראים סילבסטר, אבל זה גם איכשהו גם התערבב עם מה שהרוסים קוראים לזה נוביגוד, זאת אומרת השנה האזרחית החדשה. ואני מרגישה שיש כל כך הרבה, כל כך הרבה שנאת חינם, אין לי מילה אחרת, לגבי מי חוגג מה, איך ולמה. ואני יודעת שיש הרבה אנשים שעלו מברית המועצות לשעבר לישראל שבטוח מזדהים עם זה, בטוח מבינים מה אני הולכת להגיד, שכשאתה רוצה להביא חלק מהמסורת שלך מהמקום שממנו באת, אתה רוצה להביא חלק ממני, חלק מזה אליך הביתה ולהמשיך לחגוג את זה, כי זה מזכיר לך תקופה טובה, ילדות, לא משנה מה. אז יש משהו אצל אנשים שכאן בארץ שמבחינתם זה כמו בגידה. אם את לא איתנו, אם את לא בדיוק כמונו, אז את שונה ואת נגדנו. ואנשים צריכים להבין כאן במדינה שאתה לא חייב להיות בדיוק כמו כולם. אפשר גם לכבד תרבויות אחרות, ואפשר להבין שזה שבן אדם שעלה מברית המועצות לשעבר שם עץ מקושט בתוך הבית שלו, זה לא אומר שהוא מרגיש נוצרי או שהוא מזדהה עם דת הנוצרות בשום פנים ואופן, וגם אם כן, אז זה גם בסדר, זאת אומרת גם צריך לכבד. צריך להבין שיש פה הבדלים תרבותיים ואנשים רוצים לשמור את ה... כמו שלי יש זיקה למקום כאן, כי אני מרגישה חלק מהעם היהודי, אז בתור מישהי שנולדה וגדלה וחיה 21 שנים בקנדה, כמובן שעדיין יש לי זיקה למקום בקנדה, ויש לי רצון לשמור על חלק מהתרבות שלי הקנדית. העניין הזה של או שאת איתנו או שאת נגדנו, זה משהו שגם כמובן לא קשור רק לדת כאן, זה קשור גם מאוד לספקטרום פוליטי במדינה הזאת, שאנשים הם מאוד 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 קיצוניים, שאם אתה לא מצביע בדיוק כמוני, או אם אתה לא חושב בדיוק כמוני, אז אתה נגדי, זה משהו שהוא מאוד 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 מסוכן למדינה כמו שלנו. והלוחמניות הזאת היא קיימת, כמו שאמרתי, גם בפוליטיקה וגם בענייני דת. אני חושבת שזה מאוד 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 חשוב שאנשים יתחילו להרפות טיפה, ויתנו לאנשים לחיות באמת לפי האורח חיים שהם בוחרים, לפי כמה הם בוחרים להאמין או לא להאמין, או לעשות או לא לעשות, ואי אפשר להכריח אנשים להיות בדיוק כמוך, ולחשוב בדיוק כמוך. אם כולנו היינו בדיוק אותו דבר, אני יודעת זה קלישה, אבל זה נכון, אם כולנו היינו בדיוק אותו דבר, תחשבו איזה משעמם היה פה בעולם. אז בקנדה, כבר, אני חושבת זה משהו כמו 20-30 שנה, שכבר בחודש דצמבר אתם תראו שאנשים כבר לא כל כך אומרים אחד לשני Merry Christmas, כי יש הכרה בזה שיש הרבה אנשים במדינה שלא חוגגים Christmas, וכבר כולם אומרים או Happy Holidays או Season's Greetings. וזה הסיבה שאני קוראת להשקה הקרובה שלי holiday collection, כי זה holiday, like it's the holidays month, כאילו ככה זה בעולם, בכל העולם ה-holidays הם בדצמבר, ונכון אנחנו מיוחדים ואנחנו שונים ואנחנו נהדרים והכל, אבל עדיין בעולם מודרני של גלובליזציה אני דווקא רוצה להיות חלק ממה שקורה בעולם, ולא להמשיך דווקא בתור עם יהודי שהיה כל כך רדפו אותנו והרגו אותנו והכל, אני לא רוצה עוד יותר להכניס אותנו כעם היהודי למקום בודד בתוך הגטו של עצמנו, לסגור את הגבולות. אני מאוד מאוד מברכת על שלום עכשיו באמת עם איחוד האמירויות ועם כל מיני מדינות אחרות שאנחנו שומעים בפתח, כי אנחנו חייבים לשבור את המחסומים האלה בינינו ובין שאר העולם. ככל שאנחנו סגרנו את עצמנו בתוך הגטאות, מן הסתם הם לא הכירו אותנו, הם לא ידעו אותנו טוב, היה קל לסנוא אותנו, כי קל לסנוא מי שאתה לא מכיר. ברגע שאתה מסתכל מישהו בעיניים, קשה יותר לסנוא אותו, שאתה מכיר אותו, את המשפחה שלו, את העבר שלו, מה הוא עבר, את הסיפור חיים שלו. מפחיד אותי העניין הזה בארץ של החומות, כי בינינו יש כל כך הרבה חומות. שכונות כאלה ושכונות כאלה, עיר שהיא ערבית ועיר שהיא יהודית. רגע, זה סימטרי, קשה לעשות תוך כדי שמדברים וחושבים על מה אומרים.
אני יכולה להגיד לכם שהיהדות, אגב, מאיך שהיא מתנהלת בעצם בחול, היא שונה לחלוטין מאיך שהיא מתנהלת כאן. ובאמת, מה שכמו שהתחלתי להגיד בתחילת הסרטון, זה כואב לי שמרגיש לי שיש הרבה אנשים מרגישים שכאילו יש להם בעלות על הדת, ושהם יכולים להחליט עבור אנשים אחרים איך ואיך לבצע, איך להרגיש, מה לעשות, אם זה בסדר שהם שומרים שבת, אם זה לא בסדר שהם שומרים שבת. ואני יכולה להגיד לכם שאם יש משהו שאני הזדהיתי אליו, או הגוף היהודי, אפשר לקרוא לזה, שהכי הסכמתי עם הגישה, זה באמת העניין, הגישה של חב"ד בחול. הקהילות של החב"ד בחול, הם בעצם, המטרה שלהם זה לקרב אנשים לדת, לקרב אנשים למסורת שלהם ולתרבות שלהם ולדת. ואני מאוד מאוד מסכימה עם הגישה של לקרב, לקרב בין אנשים ולקרב אנשים, ולא להרחיק. וכשבעצם מדברים אל אנשים חילוניים ואומרים להם רק אם תעשה ככה וככה אז תהיה יהודי טוב, ואיך אתה עושה ככה וככה, וכל הזמן לשפוט את הבן אדם החילוני, זה הכי לא מקרב אותו לדעת, זה רק מרחיק אותו, והרבה פעמים זה אפילו מגיל אותו ברמה כזאת. אני יכולה להגיד לכם שכבר לא כזה נוח לי להגיע לכותל, וזה עצוב. אני לא כל כך אוהבת ללכת לבקר בכותל, כי אני מרגישה הרבה פעמים שמסתכלים עליי כאילו אני לא שייכת, כאילו אני לא קשורה. וזה משהו שמאוד מאוד עצוב, כי זה חלק ממני, זה חלק מההיסטוריה שלי, זה חלק מהזהות שלי בתור יהודיה, בתור מישהי שמחוברת לעם היהודי. ושבן אדם יהודי, ולא רק, שכל בן אדם מגיע למקום כל כך חשוב, ויש כאלה שגורמים לו להרגיש לא בנוח, וכאילו הוא לא שייך והוא לא מוזמן, בגלל שהוא נראה בצורה מסוימת, וזה לא שהוא מתנהג בצורה לא מכובדת, כן? הוא מגיע לבוש צנוע ומכובד והכל, ועדיין, עדיין יש מין קטע כזה שאנשים שמרגישים שהם לקחו בעלות על הכותל, או של דברים שהם מאוד חשובים בדת, ושזה קודם כל לאוכלוסייה מסוימת, וזה משהו שמאוד מאוד מאוד עצוב לי. אני, כמו שאתם מכירים אותי כבר הרבה זמן, מנסה לחיות את החיים שלי כמה שיותר בלי לשפוט אנשים אחרים, ולצערי שוב ושוב אני מרגישה שאנשים שופטים, לא רק אותי אלא באמת אחד את השני. כשאנשים כבר כותבים לי הודעות שזה נורא עצוב להם לראות איך אני מגדלת את הילדים שלי, אז אם זה לא נקרא לשפוט, אני לא יודעת מה כן. עצוב לי שאנשים משתמשים בדת כתירוץ לשפוט אנשים אחרים. הדת, שוב, אמור להיות דבר טוב, חיובי, אוהב, מחבק, תומך, ולא דרך כדי לשפוט אנשים אחרים על אורך החיים שלהם. ולכן אני אומרת לכם בשיא הכינות, יש לי כאילו turn off רציני מלחיות חיים יהודים במובן הדתי, כי כאן בישראל אני מרגישה שזה משהו שמאוד מאוד מאוד מוזר ומפתיע להגיד, שדווקא בקנדה כן הרגשתי שזה היה, שזה יתאים לי, ושזה הרגיש לי קשור, ושהרגשתי משוייכת, ודווקא בישראל לא. אני חושבת שגם מעל הכל חשוב לנו לזכור שמעבר לזה שמדינת ישראל היא מוגדרת מדינה יהודית ודמוקרטית, נכון, אבל אסור לנו לרגע לשכוח שיש כאן, אני לא בקיאה בדיוק בנתונים, אבל נראה לי משהו כמו 20-25% מהאוכלוסייה שהם אינם יהודים. ואסור לנו לרגע לשכוח גם לכבד אותם, ואת המנהגים שלהם, ואת הדת שלהם, ואת המורשת שלהם, ואת ההיסטוריה שלהם, ואת התרבות שלהם. גם אם אנחנו לאו דווקא תמיד מסכימים עם נרטיב. זאת אומרת, גם אם אנחנו מדברים על אותו מקום, על אותה היסטוריה, אבל כל אחד רואה את זה מהזווית שלו, ואנחנו לאו דווקא רואים את אותה היסטוריה מאותה זווית, כי מן הסתם אנחנו לא נראה את אותה היסטוריה מאותה זווית, כי כל אחד באמת בא
עם הסיפור והנרטיב שלו. אבל אנחנו חייבים ללמוד לפחות לכבד אחד את השני, לדעת להקשיב, כי אם לא נקשיב אחד לשני, אנחנו לא נדע לעולם לגשר על הפערים האלה. אנחנו כל היום רק נמשיך להילחם אחד בשני. וזה רלוונטי לגבי אוכלוסייה יהודית וערבית בישראל, וזה גם, בטח שגם רלוונטי בין אוכלוסייה חילונית לדתית או חרדית כאן בישראל. אני ממש מקווה שהסרטון הזה לא יוצא לכם יותר מדי חופר. כמו שאתם רואים, אני הולכת על לוק מנצנץ, אבל יחסית מעודן עדיין הייתי קוראת לזה. אז כאילו לשאלה הגדולה, האם אני מאמינה באלוהים? אני חושבת שהתשובה שלי במובן הכללי זה לא. אני כן מאמינה באנרגיות, אני מאוד מאמינה במה שנקרא קרמה, אבל אני לא חושבת שיש אלוהים במובן של אם אתה לא שומר כשרות אז משהו רע יקרה לך. אני גם לא מאמינה בהבדלים בין דתות. מה הכוונה? אני חושבת שאם בן אדם נולד לתוך דת אחת, זה לא הופך אותו ליותר טוב או פחות טוב. ואם בן אדם מאמין בדת, זה כמובן גם לא הופך אותו לטוב יותר או פחות טוב. אני חושבת שכולנו נולדנו אותו דבר, כולנו עשויים מאותו דבר, אותם עצמות, אותו דם, כולנו יש לנו רגשות, כולנו פועלים על פי מה שחשוב לנו, עקרונות ואידיאולוגיות, גם אם הן שונות אחת מהשנייה. כולנו בסופו של דבר אנשים, וזה לא משנה לי לתוך איזה דת נולדת, וזה לא יחליט בשבילי אם אני חושבת שאתה בן אדם טוב או לא, ואם אתה מאמין או לא, זה לא משהו שישנה אצלי. יש לי המון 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 חברים שהם חרדים, יש לי המון המון חברים שהם ערבים, יש לי המון חברים שהם חילונים. מבחינתי זה לא פקטור שאני בוחרת עם מי להיות חברה. ואני כן יכולה להגיד שזה כנראה בזכות, הרבה בזכות זה, שגדלתי בתוך מדינה כמו קנדה, שהיא מקבלת את כולם, את האחרת השונה, וכולם חיים ביחד בשלום. אני רוצה לספר לכם סיפור. אני זוכרת שכשעידן הגיע בפעם הראשונה לבקר בקנדה יחד איתי, היינו יום אחד בקניון, אני חושבת שסיפרתי כבר את הסיפור הזה בעבר, אבל אני אספר אותו שוב, כי אני חושבת שזה סיפור מקסים. סבבנו בקניון וראינו ארבע נערות הולכות ככה ביחד, ועידן אומר לי, תראי איזה יופי, זה משהו שנגיד בחיים לא היינו רואים בארץ. ילדה אחת לבנה, ילדה אחת שחורה, ילדה אחת אסיאתית, וילדה אחת מוסלמית עם כיסוי ראש, כולם הולכות ביחד, חברות. ועידן אומר לי, תראי איזה יופי, זה משהו שנגיד בחיים לא היינו רואים בארץ. ואני זוכרת שהסתכלתי ככה על עידן עם חיוך גדול, ואמרתי לו, אבל אתה מבין מה ההבדל ביני ובינך, ובין החינוך שלך והחינוך שלי, ומאיפה אתה גדלת ומאיפה אני גדלתי? שנגיד אתה שמת לב לזה, אני אפילו לא שמתי לב. אוקיי, ננסה לתת קצת יותר פוש על האיפור, שילך קצת יותר מהר, קשה לי עם סרטונים כאלה. אני משתמשת בברונזר הזה, NYC, אומייגאד, זה היה אחד הפייבוריטים שלי of all time. מאז שסידרתי את מגירות האיפור שלי, כמו שראיתם בסרטון הקודם, אז פשוט מצאתי את עצמי אומרת, יאה, לא השתמשתי בזה מלא זמן, בוא נשתמש בזה, בוא נשתמש בזה. אז כן, אני יודעת שהסרטון היום הוא כאילו טיפונת כבד בנושא, אבל היה לי חשוב לדבר על זה, כי חשוב לי שאנשים ידעו כמה זה מעצבן אותי שמדברים איתי כל הזמן שוב ושוב על ענייני דת, כי כאילו מה זה משנה? אתם אוהבים אותי? אתם אוהבים אותי? או שאתם מתחברים רוצים לשים אותי בתוך איזשהו משבצת של איזשהו סטיגמה? אני חושבת שאחד התגובות שהכי פגעו בי בשבוע האחרון זה שמישהי רשמה לי שזה נורא עצוב לה לראות אותה איך אני מגדלת את הילדים שלי עם עץ שאני מקשטת בתוך הבית שלי. אני לא חושבת שזה הופך אותי לאמא פחות טובה שאני מגדלת את הילדים שלי, דווקא להכיר בתרבויות שהן שונות מהם, בחוויות ומסורת שאולי לא כל כך מקובלת כאן בארץ. ההפך, אני חושבת שזה הופך אותי לאמא טובה יותר. שהילדים שלי לא יחיו בתוך הגטו של עצמם, בתוך הבועה של עצמם, אלה שידעו מה קורה בעולם,
ויחד עם זאת אני מחנכת אותם כמובן גם להיסטוריה שלנו וגם למסורת שלנו וגם כל הדברים שכל כך חשובים לי שבגללם אני בחרתי בכלל לעבור לארץ, הדברים המעממים שיש בתרבות שלנו, שזה משפחתיות והחגים שלנו והמאכלים שלנו וכל הדברים המעממים שגם יש אצלנו ביהדות, ואנשים חושבים שבגלל שאני בוחרת לקשט עץ או בוחרת לשים אורות בתוך הבית שלי, אז כאילו התרבות היהודית היא פחות אטרקטיבית או פחות מהממת בעיניי. זה כל כך לא קשור. פשוט ספציפית זה משהו שאני מאוד מאוד אוהבת. אתם לא תראו אותי מקשטת גם לאיסטר, לצורך העניין. אני חייבת להגיד לכם שאיסטר, פסחה, זה חג שמבחינתי הוא כן מאוד מאוד דתי בקונוטציה שלו. זה לא חג שכאילו, נכון, יש את הקטע של האיסטר בני, אוקיי? אבל חוץ מזה, זה לא חג שאני מתחברת אליו, זה לא משהו שגורם לי להרגיש חול, זה לא מזכיר לי את הילדות שלי או את התרבות שלי, כי איסטר באמת זה משהו נורא נורא דתי בקנדה, וקורה בדרך כלל פשוט בתוך הכנסיות, ולא משהו שכאילו בכל החנויות, ולכן אין לי איזשהו חיבור לחג הזה, אז זה לא ממקום של להתחבר לחגים נוצרים, זה פשוט ספציפית התקופה הזאת של השנה שאני מאוד מאוד מתגעגעת אליה, וכמובן גם עניין המזג אוויר מאוד מאוד משפיע, כי כרגע עכשיו בקנדה סופות שלגים ואיזה כיף ואני מתגעגעת לזה נורא. אוקיי, אז כדי שהסרטון הזה ירוץ קצת יותר מהר, אני אעשה את הכבות ואני אחזור אחרי. אוקיי, חזרתי, ואחרי כל הנאום הזה אנחנו נשים כל זה רגע עכשיו בצד ונעבור למשהו מה שנקרא קליל יותר. אני מאוד מאוד גאה להציג לכם את Holiday Collection, או את קולקציית החורף של AWB, של ה-Switch It Up Duo Lipstick and Gloss. יש לנו שלושה גוונים חורפיים מהממים שהחמיאו באמת לכולם, כמובן על שמות של נשים סופר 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 חשובות בתרבות ובהיסטוריה של העולם. הראשון קוראים לו ויקטוריה, וויקטוריה זה מין סגול חציל muted אבל מאוד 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 יפה. בחרתי בקווין ויקטוריה, מלכת אנגליה, מכמה סיבות. קודם כל, היא הייתה מה זה פמיניסטית של השנים שלה של אז. קווין ויקטוריה בעצם הציעה נישואים לבעלה. היא הייתה סופר נמוכה, אבל היא מלא מלא כוח וביטחון, והיא, בתקופה שהיא הייתה מלכה, היא הביאה להמון המון התפתחות של תרבות. ועוד משהו מעניין שאולי לא ידעתם עליה, היא בעצם זאת שהכניסה את הטרנד של ללבוש סמלה לבנה לחתונה. היא הייתה הראשונה. עד אז, באמת כל אחת לבשה איזה צבע סמלה שהיא רצתה בחתונה, אבל היא בחרה בסמלה של תחרה לבנה, וככה בעצם הפכה את זה לטרנד. היא הייתה הראשונה להכניס את עניין הטרנד של קישוט עץ לחג הקריסמס. עד אז זה באמת לא היה משהו בתרבות. אז בדומה לקוקו, יש בגוון הזה לא מעט הפרפרות, ולכן הוא קר, הוא מאוד מאוד מחמיא לשיניים כמו שאפשר לראות, וזה גם אחלה אחלה גוון לערבובים כמו קוקו. אבל כמו שאתם רואים, יש בו קצת יותר זגלגלות, אבל עדיין muted, מאוד מאוד מחמיא, מאוד יפה, I love it so much. הגוון הבא זה גוון פרידה. פרידה זה אדום, הכי כאילו holiday party, הכי למסיבות קריסמס. הגוון האדום העמוק, הכאה לחורף, שפשוט עם גוון, תת גוון קר שיחמיא לכולם בשיניים. אז פרידה כמובן על שם פרידה קאלו דה ריברה, שהיא הייתה בעצם אומנית מאוד מאוד מפורסמת, היא הייתה ממקסיקו, ובעצם היא מאוד מאוד ידועה בגלל הפורטרטים שהיא ציירה של עצמה. בעצם החד גבה החזק ודומיננטי שיש לה בכל התמונות, בשבילי זה משהו שקצת מאיר אור על נשים שכאילו הרגישו שהן נראות קצת שונה, או אולי אי פעם הרגישו קצת התביישו על איך שהן נראות, אולי הרגישו קצת שונה, זאת אומרת היא לא לגמרי עומדת במה שמוגדר normal או
רגיל. ואני אומרת, דווקא אנחנו צריכות לשאוף אף פעם לא להיות נורמל, אף פעם לא להיות רגילות, תמיד לעשות משהו שהוא בולט מעל כולם, גם אם זה גבה חזקה, גם אם זה אודם אדום חזק, משהו שייתן לנו את הכוח שאנחנו צריכות כדי לכבוש את העולם. והגוון האחרון, גוון וונגרי, גוון שאני כל כך הרבה זמן רציתם שתראו אותו, כי אני כל כך גאה בו. מאוד מאוד קשה לייצר גוון שהוא כאב ברמה כזאת, ושהוא לא פאצ'י על השפתיים, ושעדיין מרגיש נעים ולא מייבש. באמת גוון שעבדתי עליו כל כך הרבה זמן, כי זה לא פשוט לייצר גוון כאה שעדיין יחמי. אז וונגרי זה על שם וונגרי מסאי, שהיא בעצם האישה הראשונה מאפריקה לזכות בפרס נובל, כי הייתה הראשונה ממרכז ומזרח אפריקה לקבל דוקטורט, היא עשתה את זה בתחום הביולוגיה, והייתה הפרופסורית האישה הראשונה במדינה שלה בקניה. היא הייתה פעילה ואקטיביסטית למען איכות הסביבה, למען תרבות, למען קידום נשים באפריקה, וכמובן גם עניינים פוליטיים. אישה מעוררת השראה ובאמת מיוחדת, ולכן הייתי חייבת לתת את הגוון הכאב ומהמם הזה על שמה. אז הנה קולקציית החורף שלי, או holiday collection, כמו הקולקציה הראשונה, בעצם זו תימחר גם כבודדים ב-99 שקלים למוצר, שבעצם במוצר מקבלים שני מוצרים בגודל מלא כמובן, או הבנדל של שלושתם, שבעיניי הכי שווה והכי משתלם, 269 לשלושת הגוונים. אז כן, מנושא אחד מאוד מאוד כבד לנושא סופר סופר כיפי וצבעוני, מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה, ואני מבטיחה שאני אראה לכם מלא מלא לוקים באינסטגרם על איך אפשר לשלב את הגוונים הקיים האלה בבגדים שלכם. אל תשכחו, בסופו של דבר, I wear lipstick for me. תהיו עדינים בתגובות, כי אני יודעת זה נושא שכמו שאמרתי מאוד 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 רגיש, ומעלה המון המון אמוציות אצל כל כך הרבה אנשים. פשוט תזכרו, תרבות דיבור ולכבד אחד את השני הכי חשוב, גם בדת, גם בדיבור, גם בהכל. מתי הם יהיו זמינים למחירה? אפילו לא חשבתי להגיד את זה. הקולקציה הזו אני משיקה לכבוד חנוכה, ניתן להשיג אותם מהשביעי לדצמבר באתר awbmakeup.co.il. ביי!